היום הגעתי למשחק של אבי ואבי, שהם הולכים לעשות דו-קרב של מי יותר אפס. המנצח יכול לקרוא לאחד לשני אפס מאופס ונאצ. עכשיו בוא נראה מי ינצח. ראיתם איך משגעים אותי בעסקים? יאללה, איזה משחק מטורף. אתם רוצים מוזיקה? כן. יאללה. הנה, יש לו שתי תורות, הוא נגע בכדור לא נכון. יואו, איזה אפס! חאוזן, סיימת את הקטע הזה עכשיו? היית רואה כמה הוא אפס. לא יודע, שניכם אפסים. פה אתה מחלב וזה כבר לא... If you want to be my friend, put my dick הוא משחק. left, move it right, try to lick, suck on it. אני זה כאן... זה צולם, מפגר. וקרידו הכניס את הלבן. לאבי אפס, אחד שתומות. סקדית. הנה אביב מנסה לעשות אחורית. ואם הוא יצליח? אביב, תזכיר לי מתי צריך להכניס? איזה סוג אתה צריך להכניס? אני צריך להכניס חלק. את החצאים? יואו! אני לא ראיתי כזה סוג בחיים שלי. לא ראיתי מה שאני יאללה אביב. תעשה לי טוב. אתה בשלי את זה. יאללה, שתי תורות. איזה משחק יש היום פה? ילדים, מה אתם עושים? טוב, נו. טוב, מה אתה מחדד? תמרוק את זה בעריכה. איפה הלבן? איפה הלבן? מבקר, איפה הלבן? יאללה, סיפור. מה, אתם דפוקים? איפה הלבן? רגע. טוב, בסדר, מצא. רגע, מי הכניס האפס המאופס? אתה. אבל אני לא אפס, אתה יהיה. הוא אפס. נראה כמה טוב יהיה. בשנה. אני הולך לראות שזה הולך להיות משחק ארוך במיוחד. יאללה. If you want to be my friend, put my dick in your head. Try to lick, suck on it. touch me girl. move it right, try to lick, suck on it. אתה חמא. אתה לקחת את החמא. יאללה בוא נעשה לך עמו. די, תן לצלם את החמו. תן לצלם את החמו, תן לצלם. לא הבנת? הנה החמו. נכון. יש לך עוד תור ילד אפס, יש לך עוד תור ילד אפס, אפס. יאללה, די, ילד כפי אפס, שמדבר. מה יש לנו פה? העוז שהיה ונותן מכה. העוז היה ונותן מכה. לא, זה אפס, אני אשמור. נרגעתי, אתה בחיים. סגור, עד הסוף. אחלה. תמיד לא. סוף. לא, לא, המשחק על הכבוד זה על האפס.
כן, נו. זה מה שאמרתם קודם. לקחת בשביל יש לי 2. לא עלה. אני מעלה את זה ליוטיוב. אני לא אדרוס אותך ב-BMW גדול. ונתעד את זה מ-0. יש לך מספיק זיכרון למשחק ארוך? מה אתה דפוק, אני יכול לצלם 1.5 שעות. אם אני רואה שאף אחד לא יכניס אני אעצור פשוט. כן, עצור. אני אצלם כאילו בסוף. והוא הכניס את החצי! הכניס את החצי, איזה חצי יש על זה? מה זה? איזה חצי? איזה תותם! איזה פוקס אולי! הוא נתקע בקיר. אתה תותם בפוקס נראה לי. איזה ילד טמבל. שיהרוג דיר. טוב, סגור. שלא יהרגו אותי. אני אבוא איתי טוב נגיד. מה אתה אומר אחי? אפס! איזה? אבל נשים שיר יותר טוב. אתם תשחקו בעניינים שלכם. חברים, היום אני, כמו שאבי אומר, והוא עצמו אפס. זה שק מעצבן. כן, אבל זה... אני במילא הולך להזיז את הביל. שמתי לב ש... הצלם? שמתי לב שהשולחן שלך בכלל לא ממוקם טוב. כן, אני יודע. פשוט עסק במוקם טוב. לא, זה פוגע בדלת. אז אני לוקח את זה יותר ישר, אבל זה יפגע בשק עוד יותר.